כתבנו הצבאי נועם אמיר, בצהל משחררים היום תיעוד ובו חמאס נראה גונב חשמל מאזרחי עזה. כן, הסיפור הזה של החמאס עם החשמל וכל הסיפור הזה במאבק בינו לבין הפתח לא מפסיק לשבור שיאים, וזה מה שאתם רואים פה בתמונות, זה ניצול ציני באמת מכוער של ארגון טרור. בעצם אנחנו רואים בתמונות אותם ממש מתחברים פיראטי. לחשמל פיראטי, כן, זה חשמל שמיועד לספק לבתי חולים ולבתי אבות ודברים מהסוג הזה, יותר לקטע הומניטרי, והם מתחברים בצורה פיראטית כדי כמובן להזין את התשתיות שלהם, תשתיות הטרור שלהם. האלוף יואב פולי מורדכי, מתאם פעולות הממשלה בשטחים, הפיץ את הסרטון הזה, ופשוט אומר את זה בצורה ברורה, ארגון הטרור חמאס ממשיך לגנוב מתושבי עזה. כמובן שהשחרור של החומר הזה... זה חלק ממלחמת תעמולה... לא בדיוק, תראי... אבל תושבי עזה לא מבינים את זה? לא רואים את התמונות האלה? כן, אבל דן, צריך להבין שתושבי רצועת עזה שבו של החמאס. הם לא באמת חיים שם בהיררכיה דמוקרטית. מי שמתנגד שם על החמאס מוצא להורג, שוברים לו את הברכיים. זה השיטה שלהם. לוקחים אותו לכיכר בעיר, לוקחים פטיש ששוברים להם את הברכיים. ואם רוצים ליצור הרתעה, מה שנקרא במעטפת המושלמת, אז לוקחים את הבן אדם, לוקחים את הבן שלו, ולבן שלו שוברים את הרגליים, כדי שהאבא יעביר את המסר לכולם. כשאתה חי בתוך מרקם כזה, אתה לא באמת יכול לעשות משהו עם הסיפור הזה של החמאס. ובאמת, זאת תעמולה, אבל התעמולה הזו נועדה לשפוך אור, להציב את המציאות, שתושבי רצועת עזה ידעו על סמך מה הם חיים רק עם 4 שעות, או 6 שעות, או 8 שעות חשמל ביום, שבזמן הזה חמאס גונב להם את החשמל. תודה רבה, נועם.